טוב, זה לפני הצביעה של הקרמיקה לשירותים. זו הקרמיקה, היא ממש מגעילה, בצבע ירוק, מגעיל, דוחה, נראה חורים, סדקים, זה נאטום, פה פיצוצים, גם נאטום, ויהיה באמת קרמיקה לבנה, חדשה, יפה, מבריקה. בציפוי, בצבע, לא צריך לפרק, לא צריך לשבור, לא צריך להרוס. טוב, זה לפני הצביעה. אוקיי? אנחנו תכף נראה גם אחרי הצביעה. בהצלחה לכולם. לפני, תכף נראה גם אחרי. זה אחרי. אתה עולה? כן, הבית. וואלה. תזכור אותי. אני אריך.